תקשיב, תקשיב, לסבול זה הרבה יותר קשה מכאב. כאב זה כאב. אבל אם אתה סובל בתוכך... סובל מתמשך. אתה סובל מזה שאתה לנצח נמצא פה, אתה לנצח קיים עם רצון. זה בעיה הרבה יותר קשה מכאב עיניים שלך. לא, לא, לא משנה, לא משנה, זה הכאב הפיזי וזה הסבל הפנימי, לא משנה, זה הגדרות, זה הגדרות. את, כואב לך העיניים, דוגמה. אומרת, למה כואב לעיניים, למה כואב לעיניים? עכשיו, אם מפסיק לכאוב לך העיניים, זה אומרת, איזה תודה, לא כואב לעיניים, לא כואב לעיניים. אין, אבל זה שיגעון. את קיימת לנצח, אוקיי, זה גם חוכמה, בסדר? אבל את קיימת לנצח, את קיימת לנצח, בכל מקרה את קיימת לנצח, גם אם לא תהיה קיימת, את, אז את קיימת לנצח, כאילו את האנרגיה שלך נפצל על כולם, נגיד לדוגמה, נגיד שאת 50% סובלת, 50% לא סובלת, נגיד. נגיד שנמחק את התודעה שלך, מה יקרה לה? בעצם התודעה שלך תתחלק לכולנו. אז כמה אנשים שסובלים, הם סובלים טיפה יותר, כמה אנשים שלא סובלים, הם סובלים טיפה יותר סובלים. כאילו זה יתחלק לכולם, יתפזר על כולנו. מבינה? נגיד שאני אקח את השולחן, נחלק אותו לחתיכות ונדביק אותו לכל הרהיטים. אז זה נהיה יותר ספה, יותר זה, כאילו זה לא, בסוף, בסוף זה, בסוף את קיימת לנצח, ככה או ככה, צורית קיימת לנצח, וגם תמיד יש לך רצון, ותמיד יש לך תודעה, לפחות ככה זה נראה כרגע. גם רוצה. קיימת, קיימת, רוצה, משנה, עושה, אם אתה מודע לעצמך, אז יש לך רצון, כלשהו, כלשהו, יש לך משהו שאתה רוצה, כלשהו. וזאת, זה בית כלא נצחי. זה הרבה פחות גרוע מכאב עיניים. זה הרבה יותר גרוע מכאב עיניים. כל ההבטחות האלה, כל ההבטחות האלה, אתה יודע שכולם, כל הדתות מבטיחות הבטחות כביכול. תגיע לאיזשהו מקום, ואז אתה כבר, זהו, אין את הסבל. עכשיו, אם אתה מבין את זה, עכשיו, אם אתה מבין את זה, שזה כל כך רע, אז זה כל כך מייאש אותך, עד כדי כך שאין לך שום ציפיות. אם אין לך שום ציפיות, אז כל כך טוב לך. זה הפוך, אם אתה מפחד להרגיש רע, אתה אומר, לא, אל תגיד לי את זה, אל תגיד לי את זה, אני לא רוצה לדעת, אל תגיד לי. אוקיי, לא נגיד לך שהכל רע, תמשיך לחכות לטוב, אין בעיה. אבל במוקדם או במאוחר אתה תגלה שזה רע, אז תגלה שזה רע כל כך רע, עד כדי כך שאתה כבר לא תצפה לטוב. תגיד, בכל מקרה אני אסבול בצורה אחרת, אסבול ככה, אסבול ככה, לא מגיע אני סובל. אז אתה כבר לא משחרר לגמרי, אתה כבר לגמרי משחרר, אתה אומר, בכל מקרה אני אבוד. שחרר. כאילו, זהו, אבוד לך. סופי. עכשיו, כאלוהים אבוד לך, זה לא כאילו, כאולי, אולי אלוהים משנה לי. אני כאלוהים, המנגנון שלי דפוק. זהו. אתה שותק, שתקת, אין שום חיסרון. אז אתה חווה את השלמות. אני לא מבין למה אתה אמר את אלוהים בו. אלוהים הכוונה המציאות, זה לא משנה, את מילה את אלוהים. לא, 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 אתה לא מבין? לא. זה לא שאנחנו רוצים שלא תבוא. רגע, בוא נמשיך איתך. מה את מבינה? רגע, אני לא הבנתי, למה זה רע? כאילו, למה זה רע? אני לא מבינה. מה? אני לא מבינה. למה זה רע? למה זה רע שכואב לך העיניים? אני לא יכולה לעשות את זה. למה, אז מה? מה פעם שאני לא יכולה לעשות את זה? אני מרגישה שזה חסר לי, שאני לא רוצה את זה. יש לי התנגדות, כן. אבל אני לא כל הזמן חווה התנגדות, רק שיש לי כאב פיזי. אין לי התנגדות, אני לא חווה... את לא מבינה שזה שעכשיו את לא רוצה שישימו אותך על עצה, גם נקרא התנגדות, את לא רוצה משהו, תמיד יש משהו שאת לא רוצה, נכון? כן, אני לא רוצה להגיד עכשיו שיחה בלי משהו, אז את לא חופשייה, אז את לא חופשייה. את אף פעם כנראה לא חווית חופש, אז אין לך למה להשוות, אוקיי? אבל אני מסביר לך. את אף פעם לא יכולה באמת להיות רגועה. את תמיד אומרת, אבל אני רק צריך לוודא שסגרתי את הדלת בלילה, ושיש ביטוח, ושלא תהיה שריפה, ושלא זה... את אף פעם לא יכול להיות רגוע בלגע. אני לא חושבת על הדברים האלה. את לא חושבת? לפני שאתה הולכת לשאול את הסוג הזה? אני סוגרת, אז למה? מה? למה? זה כבר הרגל. אבל לא נכון. אתה לא עושה את זה מתוך... רגע, רגע, אם שכחת, את הולכת לבדוק? כן. אבל זה לא מתוך הרגל, זה לא מתוך הרגל. יש שם פחד. תגידי, מה, את מנסה להתחכם? לא, אני מנסה להבין. אני מנסה להבין, אני לא מבינה. אני מסביר לך. תקשיבי, מה את רוצה להבין? שאתה אומר שכל מה אני אעשה את זה. אני מסביר לך למה. כי כל הזמן יש רצון. האם זה נכון שתמיד את רוצה משהו? לא.
יש לך רגעים שאת לא רוצה כלום, שמבחינת יש גם אם יקרה לך הכי גרוע זה טוב באותו מידה? את עכשיו סובלת, את עכשיו סובלת, אני רוצה להבין, אני לא מבינה, למה אני סובלת אם אני רוצה להבין? מה זה סובלת? מה פירוש סובלת? רוצה, לא? בסדר. מה פירוש סובלת ורוצה? היא לא מגדירה את זה כסדר. אם הוא רוצה בית. היא לא מגדירה את זה כסדר. בוא נסביר, שאומרים הוא רוצה בית. בוא נסביר, הוא רוצה בית. תדע להישאר ככה, מה? היא יותר סובלת מזה שהיא לא סובלת. אם היא תצליח לסבול, היא תהיה כל כך שמחה. מה היום הראשון שהיא באה לפה אומרת? אבל אני לא סובלת, אבל אני לא סובלת, אבל אין לי שאלות. תראה לי שאני סובלת, אני רוצה שאלות. שמישהו אומר, אני רוצה בית. מה הוא מתכוון? אני סובל מזה שאין לי בית. מה, את לא מבינה את זה? מה זה סובל? מה זה לסבול? מה זה לסבול? מה זה לסבול? אני זוכרת שפעם לפני, שהייתי ילדה מאוד מאוד סבבתי. מה שאלתי? מה שאלתי? לא, אני זוכרת את זה, עד עכשיו אני זוכרת את התחושה. מה סובית? שאת ממש לא רוצה את מה שקורה. שאני לא רוצה את החיים, רציתי למות. את לא רצית את מה שקורה. כן, את מה שקורה. נכון, מה זה לסבול? לא לרצות את מה שקורה. אבל זה היה כל כך חזק. אז היום זה פזום, זה אחרת. היום כבר התרגלה לך כאב. זה כאב מתמשך, אתה לא מרגישה אותו. מה שמפתיע להבנה זה המילה לא, כי המילה לא היא רק מונח בהשאלה לפי ההבנה שלי. כי אם אתה אומר, אדם לא רוצה, זה לא שהוא לא רוצה, הוא רוצה משהו אחר. כן, הוא רוצה את ההיפוך. אבל בתפיסה, כשלא מבין את המילה לא, למה היא משתרבבת פנימה, שהיא מפה מאוד. למרות שיש גם את ההיפוך, שאומרים לו, אתה לא רוצה משהו, זה מבין שזה מופחד. שאומרים לו, אתה רוצה את זה, הוא אומר, אבל מה אני מפחד? כי אתה לא רוצה את ההיפוך. זה שני הצדדים. מה שאני מנסה להסביר כזה דבר. אם היית אמיצה, היית אומרת האמת. האמת היא שבהכל יש חסרונות. כאילו, בן אדם פשוט מפחד לבטא את מה שהוא באמת רוצה. הוא לא מעיז לחשוב על מה שהוא רוצה, כי הוא אומר, כי אם אני אגלה, כי אם אני אגיד שאני רוצה את זה, אני מה זה ארגיש רע? זה הרבה בחיים. כשאתה מפחד להגיד מה אתה רוצה, אם אני ארצה את זה, אני אהיה אומלל. אז עדיף שאני אגיד שאני לא רוצה את זה. בוא נגיד שאני רוצה פחות. אבל אתה לא באמת רוצה פחות, אתה רוצה את הכל. עכשיו, אם היית אמיצה, אומרת, אני אגיד את מה שאני רוצה, ומה שיקרה יקרה. מה אני באמת רוצה? אני רוצה תמיד שלמות הכל. ואין לי את זה תמיד, ותמיד אין לי את זה. אם את מתכחשת, לא, אני לא באמת רוצה את השלמות, אני מספיק לי זה וזה וזה. אוקיי, אז מה אתה רוצה? מה חסר לי? לא חסר לי כלום. אבל מה האמת? את תמיד רוצה יותר, נכון? תמיד אתה רוצה קצת יותר, נכון? זה סבל, סבל ענה. את חושבת שאפשר, את חושבת שהחיים שלך יכולים להשתפר, לא משהו? כן, עכשיו את שואלת אותי שאלה, אם תקבלי את התשובה, הם יכולים להשתפר, נכון? תקשיבי, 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 תקשיבי. שבי על הכיסא, עכשיו תראי. תנסי לחשוב מה אני רוצה. עכשיו, לא בקטע של אני לא יודעת מה אני רוצה. את יודעת מה את רוצה בעיקרון? אני רוצה שתמיד יהיה את מה שאני רוצה. וזהו, זה פשוט, זה לא מורכב כל כך. אבל אי אפשר להגיע למצב כזה. יפה. אבל זה לא אומר שאת לא רוצה את זה. זה שאי אפשר להשיג את זה, זה לא אומר שאת לא רוצה את זה. זה אומר שאת רוצה את זה ואי אפשר להשיג את זה. זה שאין תשובה, זה לא אומר שאין שאלה. זה שאי אפשר, זה לא אומר, זה לא פתר את הבעיה. תקשיבי, תהיה כנה עם עצמך. מה הדבר, את רוצה שיהיה לך טוב? מעדיפה טוב. יכול להיות שכל החיים שלי אני למדתי לא לרצות, כדי לא לזמור. למדתי לשקר, למדתי לשקר, עזבי. נכון, לשקר. מה זה למדתי לא לרצות? או שאני רוצה או שאני לא רוצה. למדתי לשקר להגיד שאני לא רוצה. אי אפשר לא לרצות, אפשר לשקר ולהגיד שאני לא רוצה. אז זה לא לרצות, אבל אני רוצה. אם אין לך אוכל, אל תרצה לאכול. מה אל תרצה לאכול? אני רעב. תקשיבי, את לא היחידה. בן אדם מפחד להגיד מה הוא באמת רוצה. הוא מפחד לגלות שאין לו את זה. אבל אם הוא לא מפחד, אז הוא ילך עד הסוף, אז הכל יסתדר לו. ומה למעשה אני רוצה? בפשיטות. כואב לך, את רוצה את זה? לא. למה? זה קוראים לה למשרה. זאת אומרת, את רוצה טוב, נכון? מה זה טוב? טוב זה כשאת רוצה, רע כשאת לא רוצה. מסכימים?
עכשיו, אם את רוצה טוב ולא רוצה רע, זאת אומרת שאת רוצה שתמיד יהיה מה שאת רוצה. להגיד אני רוצה תמיד טוב, פירושו אני רוצה שתמיד יהיה את מה שאני רוצה. זה הגיוני לך? זה. אבל לא תמיד זה מה שאת רוצה. מה אני באמת רוצה? שתמיד יהיה את מה שאני רוצה, שכל מה שיקרה אני ארצה, שכל מה שאני ארצה יקרה, לא מה שאני רוצה. אבל אם זה מה שאני באמת רוצה, אני בבעיה מאוד חמורה. כי רוב מה שאני רוצה לא קורה. ורוב מה שקורה אני לא רוצה. או 50-50. אז אם אתה משקר, ואתה אומר, לא, אני לא רוצה להיות אלוהים, עזוב אותי מלהיות אלוהים, עזוב אותי מזה שהכל יהיה קרצוני, אני מספיק להיות בן אדם. אוקיי, שייר. אתה אומר, לא, אבל מה האמת? האמת שאני רוצה שתמיד יהיה קרצוני, זאת האמת. אתה אומר, כן, אבל אם אני גם רוצה להיות אלוהים ואני גם בן אדם, אני בא יותר חמורה. מבינה? קצת הבנתי. מה הבנתי? מפחדת להגיד שאני, אני מפחדת להיות אלוהים, אני כאילו יש לי אגו נמוך. נגיד אם אחד, אתה מבין אותי? מבין, מבין, אבל נדבר על משהו אחר. מצד מה שאת רוצה. אני מתכחשת למה שאני רוצה, כי אני לא רוצה, כאילו, כל מה אני כאילו חושבת שצריך להוריד את האגו. עכשיו, זה להתכחש, להתכחש. עכשיו, ההתכחשות משאירה אותך, אבל מה אני רוצה, אבל מה אני רוצה? את האמת, תגידי את האמת. תקשיבי, תחשבי שאלוהים אומר לך מה שאת רוצה, תקבלי. את אומרת לו משהו שאת רוצה, או שגם אז את מתחיל להגיד לו, לא, אני לא רוצה כלום, אני לא יודעת. את האמת. כן, רואים לפי החיוך, נכון? אם היית בטוחה, אם היית בטוחה שאת מקבלת את כל מה שאת רוצה, יש משהו שהיית רוצה? אבל מה אני יכולה לרצות? שתמיד יהיה כרצונך, לא משהו ספציפי. את אומרת, אבל מה אני רוצה? מה אני רוצה? בית? מה אני רוצה? זה? לא, לא, לא מדבר על זה, לא, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על משהו אחר. מה אני רוצה? שתמיד יהיה את מה שאני רוצה. שלא יקרה שום דבר שאני לא רוצה אותו. זה נראה לי דרישה מאוד גדולה. יפה, דרישה מאוד גדולה פירושו, אני לא חושב שיש סיכוי שאני אשיג את זה, יפה. אבל את לא הגיוני לך שזה מה שאת רוצה? את רוצה אם היה אפשרות, היית רוצה את זה? כן. יפה, זאת אומרת שהרצון הזה קיים בתוכך. אי אפשר להתכחש לזה, הרצון הזה קיים בתוכך. נכון או לא נכון? יכול להיות, כן. למה יכול להיות? אם הוא לא היה קם בתוכך, אז גם אם היה את האפשרות שהוא יתמלא לו, היית רוצה אותו. מה לא ברור לך? להגיד, אני רוצה להרגיש טוב, פירושו, אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני. מה לא ברור בזה? אבל ברגע שהבן מבין את זה, הוא מבין שתמיד זה לא כרצוני בשלמות. זה תמיד כרצוני חלקית, וזה אף פעם לא כרצוני בשלמות. ואז הסבל. ואז תמיד, עכשיו, ואז מצד אחד, ככה אני כאלוהים רוצה. ואני אלוהים רציני, אני לא סתם אלוהים שעושה את מה שהוא רוצה, אני אלוהים שכל כך יש לו כוח שיכול לעשות הפוך ממה שהוא רוצה.